ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמיו ירביח. הערב יהיה לה הצלחה וגאולה שלמה לעם ישראל, שכל אויבינו יפלו תחת רגלינו בחסד ורחמים מהרה. רפואה שלמה ובריאות איתנה מהרה לכל הפצועים מהטבח בדרום, ובפרט לדורון בן סופה ושירה בת מרים, והבדיקות יצאו תקינות ולא תזדקק לבתי חולים לעולם. הערב לעילוי נשמת פנידה בת מזל ולעילוי נשמת הוריי מנוחתם עדן, אמן. אנחנו נדבר על הנושא של אכזריות. מה מותר, מה אסור, למי ועל מי ואיך. לפני שנדבר בגנות ברעת מידת האכזריות, נביא כהקדמה את דברי הרמב"ם בלשונו הזהב הלכות איסורי ביאה, פרק י"ב הלכה י"ז. ודבריו נוקבים: כל מי שיש בו עזות פנים או אכזריות ושונא את הבריות ואינו גומל להם חסד, חוששים לו ביותר שמא גבעוני הוא, שסימני ישראל האומה הקדושה ביישנין, רחמנים וגומלי חסדים. ובגבעונים הוא אומר, והגבעונים לא מבני ישראל המה. אז מבואר מדברי הרמב"ם, כל מישהו אכזרי זה לא פגם במידות, אלא כל מציאותו ומהותו מקולקלת, עד שחוששים לו שאינו מקהל עדת בני ישראל, אלא גבעוני הוא. כמובן שפה מדובר כרגע בישראלים, יהודים, אפילו שומרי תורה. אם רואים אדם שהוא אכזרי, זה לא פגם במידות, אלא המציאות והמהות שלו מקולקלת, עד שחוששים לו שהוא אינו מקהל עדת בני ישראל, אלא גבעוני הוא. מה יש בגבעונים? אז ידוע שהם באו בתרמית, שישראל נכנסו לכבוש את הארץ, והתחזו לעם נוכרי שבא ממרחקים, וכרתו ברית שלום עם יהושע בן נון, ואחר כך נתגלתה התרמית אחרי 3 ימים, ואז הוא הפך אותם לשואבי מים וחוטבי עצים, הם הנתינים הידועים. ודוד מלכנו עשה אותם לעולם, וידועה מידת אכזריותם, שהם ביקשו מדוד המלך 7 מבניו של שאול המלך, שהתלו אותם במשך 7 חודשים. וזה יש כמה הסברים. אם זה בגלל ששאול הרג את נוב עיר הכהנים, וכך הם נשארו עניים, לא היה מי שיזון אותם במאכל ומשקה. יש אומרים בגלל שהם נצטרכו להתפזר והיה להם בושות בכל מקום. ויש אומרים שהרגו להם 7 מהגבעונים, ויש עוד כל מיני הסברים. בקיצור, הקדוש ברוך הוא אמר דוד המלך שלא נספד שאול כראוי, וגם על שהוא שפך את דמם של הגבעונים.
מה זה בדיוק? הסברנו פחות או יותר. אבל האכזריות שלהם, שהם ביקשו שיתלו אותם במשך 7 חודשים, זה מידת אכזריות. הרעה והגנות של המידה הזו מודגשת בספרי המוסר, כגון אורחות צדיקים שער האכזריות, בספר מעלות המידות מעלה י"ג, ונראה מה כותב האורחות צדיקים. האכזרי רחוק מאוד מן המידות הטובות, כי לא ירחם על העניים, לא ילווה להם בשעת דוחקם, ולא ייתן להם מאומה. אז אנחנו מדברים על אכזרי כזה כרגע. לא מרחם על עניים, לא מלווה להם, ולא נותן מאומה. והתורה אמרה ואהבת לרעך כמוך, וכל מי שיש בו מידת אכזריות מאוד רחוק מזה. האכזרי אין רוח הבריות נוחה ממנו, ואין חינו נטוי בעיני העולם. בספר מעלות המידות אומר דעו בניי כי מידת האכזריות היא מן המידות הרעות והמגונות, ואינה נמצאת לא באנשים חשובים ולא בחסידים ואנשי מעשה, כי אם ברשעים באויבי השם. מי שיש בו מידת האכזריות הוא נקרא רשע ומאויבי השם. ולא עוד, אלא שכל המתאכזר על הבריות מביא חרון אף עליו ועל כל העולם כולו. ומונה 7 רשעים. אחד זה עז פנים, שני לווה ואינו משלם, לווה רשע ולא ישלם. שלישי נקרא רשע מדבר אחד בפה ואחד בלב. רביעי המתהלל ברשע או ברשע. החמישי מי שיש בו שנאת חינם. השישי רודף צדיק. והשביעי הרשע מכולם האכזרי. האכזרי שקול כנגד כולם. לכן בניי התרחקו מן המידה המגונה הזאת ואל תטעו בנתיבתה. ידוע שרבנו יונה זכר צדיק וקדוש לברכה חיבר שערים נוספים מלבד הספר שערי תשובה, והזכיר אותם לעתים בספריו ובדבריו. ביניהם הוא הזכיר שיש לו שער האכזריות. אמר על זה הסבא מקלם זכר צדיק לברכה, אילו היה בידינו את שער האכזריות של רבנו יונה, עם הגילויים המרעישים על האכזריות הטבועה בנפש כל אחד, היה אדם מתיירא לישון עם חברו בחדר אחד. המידה הזו כל כך גרועה, האכזריות, שאם היה רוצה הקדוש ברוך הוא לעשות בה שימוש על מנת להציל את העולם, לא היה משאיר את נושאי המידה הזו קיימים בעולם ככלות המבול. וכתוב בתורה וישלח את העורב
ויצא יצוא ושוב עד יבוש את המים מעל הארץ. מסופר במדרש בראשית למד ג' ה', אחרי שהעורב שב אל נוח, אמר לו לעורב, מה צורך בעולם בך? לא לאכילה ולא לקורבן. צריכים להבין מדוע זה נטפל נוח לעורב בתואנה שאין בו צורך, לא לאכילה ולא לקורבן. וכי חסרים עופות שהם אסורים לאכילה וגם פסולים לקורבן? ואף על פי כן הם התקיימו במשך השנה במבול בטבע. הגאון רבי שלום שבדרון זכר צדיק ברכה היה מסביר, ידוע מה שאמרו חכמים זיכרונם לברכה בעירובין כ"ב, טבע מיוחד לעורב שהוא אכזרי על בניו יותר משאר חיות ועופות. לכן לא רצה נוח לקבלו לעורב מחמת מידת האכזריות הטבועה בו. ויש להבין מדוע חכמים זיכרונם לברכה כינו את העורב אכזרי, וכי האריה או שאר חיות טורפות אינן אכזריות. גם אם נאמר שחיות הטורפות הן אכזריות, למרות שזה רק לצורך מאכל וצורך קיומם, אבל לילדים שלהם, לבנים שלהם, הם לא עושות מאומה. אדרבה, דואגות להם לקיומם, למזונותיהם, חופות עליהם. אבל לא כן העורב, הוא מתעלם מבנו בשרו, וזה טבע שונה ביותר, ועל זה נופל הלשון אכזרי. לבני עורב אשר יקראו, הבנים של העורב קוראים לו, הוא לא עונה. זהו, מתעלם מהם. אחרי שמוליד אותם, למה הם נולדים בהתחלה ביום הראשון לבנים ואחר כך משחירים? אז לבני עורב הם גם לבנים וגם בנים שלו. הקדוש ברוך הוא מצמיח להם יתושים והם אוכלים אותם ומתפרנסים. אז לא נמצא בכל הברואים אכזרי כמו העורב. לכן אחרי המבול, כשהעולם הישן נמחה מהשחטת המידות, מגזל ומחמס, ועכשיו בא להיבנות מחדש, אמר נוח לעורב, איך אני אקבל אותך ואתה אכזרי? ואנחנו צריכים לבנות עולם עכשיו מאלה שמטיבים לזולתם, עולם חסד ייבנה. ואפילו שיש חיות טורפות, אבל אתה מוצא בהם רחמנות כלפי הבנים שלהם, אז ניתן להשאיר אותם בעולם. זה לא אכזריות גמורה, זה הכרח בשביל להתקיים. אבל אתה אכזרי על בניך, אין בך שמץ של רחמנות. איך אני אשאיר אותך בעולם? ולולא שעתידים היו להזדקק למידת אכזריות שבעורב, במעשה של אליהו הנביא והעורבים, ועל ידם תבוא הישועה לאליהו, לא היה מקום להשאיר את העורב בטבע, ומן הראוי היה שימות במבול, ולא יהיה לו קיום בהמשכיות. עד כדי כך רעה האכזריות. למה הוא שילח בהתחלה את העורב? 3 שימשו בטבע כשהיה אסור, חם
והכלב והעורב. הכלב היה צריך להשאיר אותו בגלל שהוא טוב ומטיב לאדם. וחם היה צריך להישאר בשביל קיום העולם. אז הם נענשו. מה הם נענשו? הכלב נדבק בשעת תשמיש, וחם נהיה שחור בגופו, בני חם, והעורב לא נהנה מן התשמיש אלא מהמקור, וגם הלידה דרך המקור. אבל נוח רצה להיפטר ממנו, לכן שלח אותו. הוא לא אמר לו גם מה הוא רוצה ממנו. לא אמר לו. ליונה הוא אמר, הקלו המים, תבדקי מה המצב. לא, הוא שילח אותו. וישלח. לא וישלח. וישלח. לגרש אותו. כשהוא חזר הוא לא רצה להכניס אותו, רק הקדוש ברוך הוא התערב, אמר צריכים אותו לאליהו הנביא, ואחר כך נראה למה. אז רואים כמה רעה מידת האכזריות. והתורה מצווה אותנו בכמה מצוות, כדי שלא נקנה את מידת האכזריות. 3 פעמים אנחנו מוזהרים בתורה, לא תבשל גדי בחלב אמו. והרמב"ן מבאר שטעם מצווה זו לחנך אותנו שלא נהיה עם אכזרי. וזה לשונו. כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך, לא תבשל גדי בחלב אמו. והטעם, כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך. וזה דבק עם לא תבשל גדי בחלב אמו. למה? כי איננו מאכל נתעב. לא בגלל שיש תיעוב באכילה זו אם תבשל גדי בחלב אמו. אבל יאסור אותו להיותנו קדושים במאכלים. שלא נהיה עם אכזרי ולא ירחמו. שנחלוב את האם, נוציא ממנה את החלב ונבשל בו את הבן שלה. זה אכזריות. ואף על פי שכל בשר בחלב ייכנס בלב הזה, לא רק מקרה ספציפי כזה של חלב אם עם הבן ממש, כי כל מנקת תיקרא אם, וכל יונק יקרא גדי, והוא דרך הבישול. והנה בכולם זה אכזריות. אז רואים שהתורה מחנכת אותנו לא להיות אכזריים במצווה זו. עוד מצווה. התורה אוסרת אכילת חלב ודם. לומדים מהפסוק דבר אל בני ישראל לאמור כל חלב שור וחסב ועז לא תאכלו. וגם הפסוק וכל דם לא תאכלו בכל מושבותיכם לעוף ולבהמה. מכאן למדנו איסור לאכול חלב ודם אפילו של בהמה טהורה. רבנו בחיה בשם הרמב"ן זיכרונם לחיי העולם הבא מבאר מפני שהדם הוא הנפש הבהמית. אין ראוי לנו שנערב טבעה בטבענו ונצטווינו שנגדל טבענו להיותו רך ברחמני לא אכזרי. ואילו היינו אוכלים אדם היה מוליד בנפשנו אכזריות וגסות טבע. יש כלבים שמאכילים אותם דווקא בשר חי כדי שיהיו אכזריים, וככה עשו הגרמנים יימח שמם מזכרם.
יש עוד מצווה, כיסוי הדם. ואיש איש מבני ישראל ומן הגר הגר בתוכם, אשר יצוד צד חיה או עוף, אשר יאכל, ושפך את דמו, וכיסהו בעפר. ספר החינוך מצווה כפז, מבאר שמטרת המצווה הזו שלא נקנה בנפשנו מידת האכזריות, ומשורשי המצווה, לפי שהנפש תלויה בדם, ולכן ראוי לנו לכסות הנפש, ולהסתיר מעין רועב את הדם, טרם נאכל את הבשר. כי גם בזה נקנה קצת אכזריות בנפשנו. לאכול הבשר והנפש נשפך לפנינו. לכן צריך לכסות קודם. ובבהמות לא נצטווינו לכסות את דמם, לפי שדם הבהמה ניתן לקורבן, לכפרה על נפשותנו. אז אי אפשר לכסותו, כי חייבים להשתמש בו לכפרה. אז רואים שזו עוד מצווה בטעם שלא נקנה מידת האכזריות. עוד מצווה בתורה, שור או חסב או עז כי ייוולד, והיה 7 ימים תחת אמו, ומיום השמיני והלאה ירצה לקורבן אישה לאדוני. כלומר, אין להקריב קורבן בהמה קודם שימלאו לה 8 ימים. הגאון רבי אברהם סבא, זכר צדיק לברכה, בצרור המור, כתב מה טעם האיסור. ומיום השמיני והלאה ירצה לקורבן אישה, לא קודם לכן, לפי שנראה אכזריות. לכן שמח ואמר בשור ושה אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, כי זה אכזריות גדולה. אז כל אחד מבין פה מי אלה הנאצים, מי אלה העמלק, מי אלה הרשעים הארורים שעשו את הטבח בדרום, באסון ביזוי הדת. לא יאומן כי יסופר, לאיזה שפל. אין להם צלם אלוקים. פרעי אדם, לא חיות רעות, כי חיות לא רעות. אמרנו שגם הטורפות עושות את זה לצורך מאכל בלבד, לא להתעללות. מי שראה סרטונים מה שקרה שם, זה יותר גרוע מכל מה שהכרנו, ואפילו בשואה נורא. לא יאומן כי יסופר. בתורה מצינו אסור לשחוט בהמה ביחד עם בנה באותו יום. הם ירו במשפחות כשהם חבוקים ביחד. ולא כדור אחד. בתינוק אחד מצאו 17 כדורים. בחלקם בראשו. והם ערפו ראשים של תינוקות. הם החדירו לעיניים של אנשים מקלות. דברים איומים, מה שאני אומר לכם זה על הקצה של הקצה. יש דברים שזה בושה לדבר. התורה אומרת אסור לשחוט בהמה ביחד עם בנה באותו יום. ושור עושה אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. הרמב"ם פירש במורה נבוכים שטעם המצווה איסור צער בעלי חיים. אם האמא רואה את הבן שלה נשחט מול עיניה, אפילו כששוחטים צריך שבהמה לא תראה את חברתה, כי היא נרתעת. אמנם זה לעניין פסול שיכול להיות בשחיטה,
אבל גם שלא יהיה מידת אכזריות. בזוהר הקדוש בפרשת אמור דף צדיק ב' מובא שטעם המצווה כדי שנימנע מאכזריות, כי עצם הריגת אם ובנה ביום אחד זה מידת אכזריות. הם טבחו ב-1,500 איש. זה לא יאומן כי יסופר. הם שרפו בתים על יושביהם, חיים, לא מתים, חיים. אז הזוהר אומר שהריגת אם ובנה ביום אחד זו מידת אכזריות, ומזה צריך להתרחק האדם. והזוהר הקדוש מבין שזה מידת אכזריות ולא צער בעלי חיים, כי אם ישחטו בבית אחר אז אין בעיה. אז האמא לא רואה את הבן נשחט, אז זה לא מטעם צער בעלי חיים אלא מטעם אכזריות. עוד מצינו בתורה איסור אכילת עבר מן החי, ולא תאכל הנפש עם הבשר. והכוונה שלא נאכל עבר שנחתך מן החי. והרמב"ם בספר החינוך מבארים שהאיסור לא נקנה בליבנו מידת האכזריות. כל זמן שהבהמה לא מתה לגמרי, אל תחתוך עבר ממנה ותאכל. זה אכזריות. עוד מצווה, כי יקרא כאן ציפור לפניך בדרך בכל עץ או על הארץ, אפרוחים או ביצים, והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים, לא תיקח האם על הבנים. פירש הרמב"ן, טעם המניעה ללמד אותנו מידת הרחמנות ולא נתאכזר, כי האכזריות תתפשט בנפש האדם. בספר אורחות צדיקים הביא שגם מן הבהמה צריכים להרחיק האכזריות. ככתוב, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. אז רואים, להרחיק מידת האכזריות אפילו מהבהמות. רבנו יונה בשערי תשובה, שער ג' אות למ"ו, הוסיף לאו מיוחד, לא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ את ידך. הזהירנו להסיר מנפשנו מידת האכזריות ולנטוע בה נטעי נאמנים, הם הרחמנים והחסדים הנאמנים. ככתוב, והלכת בדרכיו, מהו רחום אף אתה רחום, מהו חנון אף אתה חנון, וכן הלאה. ובעבור כי מן האפשר שלא יקפוץ את ידו ויחון את העני, ולא מדרך רחמנות, כעניין שנאמר ורחמי רשעים אכזרי. על כן כתוב לא תאמץ את לבבך. הפסוק אומר יודע צדיק נפש בהמתו ורחמי רשעים אכזרי. הצדיק מתנהג על פי חוקי הצדק, לא לבד שנוהג על פי החוקים האלה עם בני אדם, גם עם בהמתו נוהג בחוקים אלה.
ויודע תכונת נפשה, לתת לה מזונותיה בעת הראוי וכפי הראוי. הקדימה התורה מאכל הבהמה למאכל האדם. וגם שלא יכביד מלאכתה יותר על יכולתה. גם זה מחוקי החוכמה והצדק. ככתוב ונתתי עשב בסעדך לבהמתך, ואחר כך ואכלת ושבעת. וצער בעלי חיים דאורייתא. וזה לומדים מחוקי הצדיק העליון השם יתברך. כמו שאמרו חכמים זיכרונם לברכה, יודע הקדוש ברוך הוא שהכלב מזונותיו מועטים, ולכן נשהה אכילתו במעיו עד 3 ימים, שזה מחוקי הצדק הכוללים. אבל הרשע שאינו מתנהג כפי חוקי הצדק ונוהג ההפך מהם, גם אם תראה ממנו מידת הרחמים, זה מצד האכזריות הנסתרת בו. למשל, ירחם על האדם הכבוש תחת ידו, ולא יהרגנו, כדי שיכבשנו לעבד לצורכו. כמו הרשעים הארורים האלה שלקחו שבויים, לא בגלל רחמים, בגלל משא ומתן, שהם רוצים לשחרר את הרוצחים שלהם שנמצאים פה. ולא רק זה, הרשעים הארורים האלה תכננו הצגה, נתנו לי אישה לקחת 2 ילדים של השכנים, הביאו אותה רגלי, כשילד אחד פצוע ברגלו, עד לגבול של עזה 5 קילומטר, ואחר כך שחררו אותה ולא אמרו לה מילה, ואז התחילה לחזור, ופתאום היא חולפת מול המחבלים המרצחים האלה האחרים, ואף אחד לא נוגע בה, כאילו נס. אבל מה הרשע שלהם? הם פשוט הסריטו את זה, בשביל שיוכלו להציג שכאילו הם רחמנים, והנה הם נתנו לאמא לחזור עם הילדים שלה בחזרה. והכל תוכנית סתנית מראש, בשביל שלהם סרטון להציג את עצמם כאילו הם ממש רחמנים. זה מה שכתוב פה בפסוק. יודע צדיק נפש בהמתו, אבל רחמי רשעים, אפילו אם אתה רואה שיש כאילו רחמים, זה אכזרי, זה מאכזריות. כי האדם יכול לכבוש תחת ידו אדם, ולא יהרוג אותו למטרות שלו, כדי שיכבשנו לעבד לצורכו. לא רק המחבלים המתועבים לקחו שבויים, גם אנשים פרטיים לקחו. הספסוף שהגיעו גם כן, שלא היו עם נשק, באו ולקחו שבויים ושבויות. ואתם מבינים מה ההמשך. וגם אם אתה רואה רחמי רשעים אכזרי, אתה רואה שהוא מרחם על הבהמה, נותן לה מאכל הרבה. למה? כדי שיוכל להכביד עליה עבודה ביתר שאת. אם החמור יהיה רזה, אז יסחב מסעות קלים. מאכיל זה לא מרחמים, זה בשביל שישים עליו טונות. הרחמים שלו הם משורש הנעת עצמו והצורך שיש לו בלבד. יש להוכיח מהפסוק הזה, מי שקנה בקרבו מידת אכזריות, כל מעשה שיעשה, גם אם נראה כלפי חוץ טוב, טמון בקרבו אכזריות. כי זה תכונתו של האכזרי, להתאכזר על הכל בכל המצבים. ואפשר להביא ראיה מכמה מקומות. אמרנו הפסוק במשלי י"ב י',
ברחמי רשעים אכזרי, פירש רבנו יונה הקדוש. העניין הוא כי גם בעת רחמי הרשע הוא אכזר. אם ייתן צדקה לעני, זה יהיה בדרך של אכזריות. ויבוא הדבר על פנים הרבה. כגון, אם יאכיל העני בביתו, לא ישגיח עליו, כמו אברהם אבינו שהיה עומד עליהם ודואג לצורכיהם, ברץ הכל בריצה, משוחח איתם. משמש להם חברה. הוא לא ישגיח עליו, ולא יקרבהו ולא יסביר לו פנים, מרוב שררתו. ויושיבהו בשפל המקומות, וינהג עצמו דרך ביזיון. זאת אומרת, גם אם הוא נותן למישהו לאכול, זה יהיה בדרך כזאת משפילה, כי זה מטבעו, הוא אכזרי. הוא לא יכול להיכנס לפרטים של רחמנות כמו רבקה אמנו, וגם לגמליך אשכה. ואמרו חכמים בקידושין ל"א, יש מאכיל לאביו פסיונה וטורדו מן העולם. יש בן שמכבד את האבא, נותן לו תרנגולים מפותמים, אבל נותן לו את זה בחוסר כבוד. יורש גיהנום. זה מידת אכזריות. ככה מתנהגים לאבא בדרך כזאת. זה אכזריות. ברחמי רשעים אכזרי, גם אם יעניק למישהו מכספו ותבואתו, בגלל שהוא אכזרי, הוא יעשה את זה בדרך גלויה לעיני כולם, ובדרך שררה. הוא לא חס על כבודו, להמעיט מבזיונו. הוא מתהדר עליו. אדרבה, זה יופי שנפל לי אחד כזה, על חשבונו אני אעשה את הכבוד לעצמי. ולא יחוש אם יחוברו פניו, וגם יתפאר עליו ויסתרר בגלל המתנה שנתן. אתה זוכר שנתתי לך כך וכך, לא? לפני כולם הוא יגיד. ולא יחוש להלבנת פניו, וגם יעבוד בו, ירדה בו. והמחשה ליסוד הזה נמצא במה שהרע עם העורבים באליהו הנביא. ידוע שהעורב הוא אכזרי, ולכן הוא לא הסכים לעשות את שליחותו של נוח, להגיד לו אם קל לו המים. למה? אם הוא יגיד לו שקל לו המים, אז הוא מבשר לו שאפשר ליישב את הארץ. אבל הוא אכזרי, הוא לא רוצה ביישוב הארץ, אז הוא לא אומר. מצד שני, אנחנו מוצאים שהעורב עשה טובה בזמן אליהו הנביא. העורבים היו לוקחים מזון ומביאים לאליהו הנביא לפרנס אותו. אז זה שליחות טובה. אז הוא לא כל כך אכזרי. אולי אכזרי על הבנים שלו, אבל לא אכזרי על אליהו. איך זה מסתדר? המהר"ל מפראג, זכר צדיק וקדוש לברכה, בגור אריה פרשת נוח מסביר. $200 למי שיודע מה התירוץ. כן, הרגשה זה טוב. נדבר.
אתה חושב. כן. הוא מתעצבן על ילדים של הקדוש ברוך הוא, לא לבטל מצוות. אתה קופץ הרבה פעמים. 200 שקל זה מקפיץ. לא רוצה, אוקיי. אולי אם נחזק כל כך מוסריות שהבצורת תימשך, יהיה לו אוכל שהבצורת תימשך. הוא אומר, תקשיבו מה אומר. תקשיבו מה אומר, תקשיבו מה אומר. תקשיבו מה אומר. תן לו מיקרופון. לדעתי הם כל כך אכזרים עד כדי כך שאם אליהו הנביא היה מרוצה והיה לו אוכל, הוא לא היה מתחרט על הגזרה של הבצורת. הבצורת הייתה נמשכת. הם רצו שהבצורת, כשלא ירדו גשמים 3 שנים, רצו שזה יימשך. איך? מה זה קשור? מה זה קשור לאכזריות של העורב? הם רוצים... מי רוצה? העורבים. מה הם רוצים? הם רוצים שלא יהיה לאף אחד אוכל. נו, אז איך זה מתבטא בזה שהם הביאו אוכל לאליהו? כי הוא ירגע, ברגע שהוא ירגע לא צריך להתפלל להפסיק את התפילה על הבצורת, להפסיק את הבצורת. לא הבנתי, הוא לא אכל בגלל שלא היה אוכל? למה הוא לא אכל? אליהו הנביא, כן, הוא זה שביקש מהקדוש ברוך הוא להפסיק את הגשמים. בוא נשמע מה המהר"ל אומר. העורב היה מעוניין לבצע את השליחות בימי אליהו הנביא רק בגלל האכזריות שלו. שהרי אליהו הנביא עמד להביא פורענות לעולם, רעב, 3 שנים. ולכן מכיוון שהעורב אכזרי, ואילו לא היה לאליהו הנביא מי שיפרנסו, לא היה בא רעב לעולם. דווקא משום כך העורבים פרנסו ברחמים. אז מטעם אכזריותו של הרעב, כדי שיהיה רעב בעולם, הוא דאג לפרנס את אליהו הנביא, כי אם לא כן, לא היה לאליהו מי שיפרנסו, לא היה בא רעב לעולם. ככה שהוא פרנס אותו, יכול היה לגזור על הרעב. משום כך, פרנסו אותו העורבים, ברחמים כאילו. זה לא רחמים, זה מה שאמרנו, שרחמי רשעים אכזרי. נוכחנו לדעת שגם מעשה זה, כמעשה חסד להאכיל את אליהו הנביא, כל כולו נבע מאכזריות שלא יהיה אוכל בעולם. לא יאומן כי יסופר. לא יאומן כי יסופר. אבל צריך להבין, אז בכל אופן, למה הקדוש ברוך הוא השאיר את העורב? שאל נוח, מה הטעם שהקדוש ברוך הוא השאיר את העורב? אז אני אביא לכם משהו ככה שיעזור להבין. העורב שאל את נוח, למה אתה שלחת דווקא אותי? אתה אומר שאני לא ראוי לקורבן ולא למאכל, יש עוד, למה שלחת דווקא אותי? ולמה לא מצא הקדוש ברוך הוא עוף אחר טהור שיבצע את המשימה להביא לחם ובשר לאליהו? למה דווקא העורב המתאכזר על בניו? אז יש פה גם התייחסות ללמד אותנו מה זה שמאל דוחה וימין מקרבת. יש תמיד מחלוקת איך להתייחס לאנשים שתרחקו מתורה ומצוות. הגמרא בסנהדרין ל"ז אומרת, רבי זרע אמר, וירח את ריח בגדיו, אל תקרא בגדיו אלא בוגדיו, אלה הבריונים שהיו בשכנותו של רבי זרע,
שהיה מקרב להם, כדי שיחזרו בתשובה. הוא לא הצליח במשך חייו. וכשהוא נפטר, אמרו שעד עכשיו הוא היה מבקש עלינו רחמים. עכשיו מי בקש עלינו רחמים? הרהרו בליבם ועשו תשובה. אז רואים שרבי זרע השתדל מאוד ברשעים לקרב אותם. אז רואים ששמאל דוחה או ימין מקרבת צריך לבאר. אליהו הנביא היה קפדן. כך אומרת הגמרא בסנהדרין ק"ג. אבא אליהו קפדן היה. וכעס על אחאב ואמר חי השם אלוקי ישראל אם יהיה טל ומטר אלא לפי דברי. מי זה אליהו? פנחס שהיה קנאי. והוא קורא לאחאב עוכר ישראל. והוא נוטה להרחיק את אותם שהתרחקו מדרך השם. ולהעניש אותם שלא יהיה טל ומטר. אז לשיטתו של אליהו הנביא, אין מקום לעורבים בעולם. עוף טמא, לא לאכילה, לא לקורבן, כמו השיטה של נוח. ייתכן שלכן שלח הקדוש ברוך הוא אוכל על ידי העורבים. לרמז שאסור לזלזל חלילה בשום דבר ולא לבטל חלילה כלום, ולהסתכל גם בכף זכות לחפש אורות. כשאליהו רואה מי מביא לו את הלחם והבשר, זה אמור לשנות קצת את השקפת עולמו. לפי זה מבינים את המדרש, כשלא רצה נוח להכניס את העורב לתיבה, אמר לו הקדוש ברוך הוא לקבל אותו. שאל אותו נוח מתי? אמר לו עד יבוש את המים מעל הארץ. עתיד צדיק אחד לעמוד ולייבש את העולם, ואני מצריך לו. זאת אומרת, יעמוד צדיק אליהו הנביא, הוא יגזור שיתייבש העולם, לא ירד מטר בימי אחאב ואיזבל, יברח ויתחבא בנחל כרית, ואני מצריך את העורב להביא לו לחם ובשר. רואים שגם מה שברא הקדוש ברוך הוא, אפילו בדרגה זו של רחוקה, יש בו איזה צורך. לפי זה אפשר להסביר, להבדיל, אין ספור הבדלות, שהרשעים הארורים האלה, העמלקים, הרוצחים האלה, יש בהם צד בכל אופן איזה טוב. לא טוב ישיר, טוב עקיף. מה זה טוב עקיף? הם גרמו להתאחדות של כל המערב עכשיו לטובת ישראל, מה שבדרך כלל לא קיים. ולחיסול החמאס לגמרי, ואפשר גם החיזבאללה. וברוב הרוע שלהם יכול לצאת טוב גדול. וגם זה אחד את החברה פה זמנית, שכולם מאוחדים למטרה הזאת. מה שהיה לפני כן, פירוד בעם, מה שלא היה מעולם, וקראנו לזה אסון ביזוי הדת. משום שביזו השמאלנים את הדת בצורה שלא הייתה מעולם, עד חילול יום כיפור, ראש השנה, וכניסה לבתי כנסת עם בגדי ים וכו', דברים איומים ונוראים. ובשלב הזה אני רוצה להגיד לכם דבר מדהים ששלחו לי. לא יאומן כי יסופר.
שהדברים נאמרו מראש. תשמעו מה הגאון הקדוש רבי יהונתן אייבשיץ לפני כ-350 שנה כותב בתוך דרשה שלו. לא יאומן כי יסופר. יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. במדבר כ"ד יוד. בהיינו יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים, היינו אחרית יום טוב שהוא שמחת תורה, שאז בעוונות הרבים השטן שולט ונעשית כמעט עצת בלעם בעוונות הרבים, שיש בו תערובות אנשים ונשים, בחורים ובתולות, ירקדו כאלים ושעירים, ושועלים ירקדו שם, ונעשית בעוונות הרבים פרצה גדולה, מאבדים כל טובה שזכו בימים נוראים כאלה. ויהי עצת בלעם לעשות באחרית הימים. ומר ורע עלי העניין לעשות כן בגמר של תורה, אשר התורה חוגרת שק על דבר זה. באמת כי תודה לאל בקהילתי פה אין פרצה זו כלל. הוא אומר שבאחרית הימים זה מה שיהיה בשמחת תורה. כשירקדו כמו שרקדו במסיבה הזאת ונרצחו שם 260 בליינים, הוא אומר את זה מראש. זה עצת בלעם. לעשות זאת דווקא בסוף, ביום הקדוש ביותר, שזה גמר בחיתום של כל הימים, הושענה, שזה בסוף אחרי הכפרה של יום הכיפורים והכל, ללכת ולעשות דבר כזה ביום כזה. לא יאומן כי יסופר, קטרוג שאין כדוגמתו. ויצא לי לשמוע כמה שדרנים ושדרניות שאם הם אמרו את זה בשגגה, אז צריך לתקן את זה מיד, ואם לא, ארורים יהיו. הם אומרים בשבת השחורה, בשבת הארורה, ארורים אתם אם אתם מתכוונים לכך. השבת לא ארורה ולא שחורה. השבת היא קדושה ומגנה. ארורים מי שמחללים אותה. ולא הפוך. והם מחדירים בציבור השבת השחורה, השבת הארורה, רחמנא ליצלן. ממשיכים הלאה. אם זה בטעות, אז שישימו לב מכאן ולהבא. ואם לא, ארורים יהיו. מכל מקום ראינו שהעורב, בכל אופן רואים שיש בו איזה צורך. אז אמרנו שבכל אופן, גם הרוע הזה של העמלקים האלה, אפשר שיצא טוב. כבר יצא טוב, חיסלו כבר למעלה מ3,000 מחבלים כאלה, ומהראשים שלהם, ראשי הנחש, ועוד ימשיכו, וזה רק התחלה. אבל היותר טוב זה אולי, מה שבאמת קרה עכשיו, שרבים מאלה שהולכים להילחם, קיבלו עליהם עול תורה ומצוות, ציציות, תהילים, תפילות, חיבורים, שרים שירים של בעלי תשובה. רואים שהם שרים שירים של בעלי תשובה, רוקדים ושמחים לקראת המשימה.
אמרתי כל הזמן שאם לא נזעק לשם לא יעזור שום דבר, שום דבר. במאמר מוסגר, מי שראה את הווירוס טבעי במשך השנים מבין שזה הונאה גדולה. הנה עוד פעם תזכורת. נעלמה קורונה עוד פעם. יש מלחמה, אין קורונה. הם מתים כל הווירוסים מהשרפה שעפה באוויר. כשיגמר הכל, הקורונה תחזור בגדול. אבל אני רוצה להגיד לכם שמי שלא מבין וחושבים שביידן בא והכל, אדום השתלטו על ישראל. הם לקחו את הפיקוד, הם יקבעו לנו עכשיו מה כן ומה לא, וזה לא אהבה יתרה. עשיו שונא ליעקב, אבל זה אינטרסים. כשהוא היה סנטור, הוא אמר, אתם חושבים שאנחנו עוזרים לישראל בגלל צריך לעזור להם? זה אינטרס שלנו, אמריקאי. ככה הוא אמר בהיותו סנטור. ככה אמריקה חושבת. אבל בגלל שהם פוחדים שהם יאבדו פה את כל השליטה במזרח התיכון, כי מולם עומדים רוסיה וסין ואיראן וצפון קוריאה, אז יש להם שאנחנו נהיה המגן של המערב, כי הם סובלים בדיוק כמונו גם אצלהם, אמנם בקטן יחסית. בצרפת יש פוגרומים של המוסלמים שם ובכל מיני מקומות, ולכן כדאי להם שאנחנו ננהל את המלחמה, הם יגבו אותנו בכסף שאין להם בעיה, הם מדפיסים חופשי, ולתת לנו פה איזה נוכחות של כמה זה, בסדר. אבל הם שולטים עכשיו. זה הסדר העולמי החדש בגדול. זהו, הם התקדמו בצעדים נפלאים. אחרי התחקיר והחקירה התבררו לכם עוד דברים, איך זה התחיל, למה זה התחיל, איך ייתכן שהתחיל. זה לא במקרה. והמבין יבין. אם לא מבין עכשיו, יבין בהמשך. מכל מקום, מידת האכזריות היא משנה מהות של אדם לגרוע ותת מבהמה מחיה טורפת. הגמרא בסנהדרין אומרת ומתארת האכזריות של אנשי סדום. סנהדרין כ"ט. אחד מן הדברים שנהגו אנשי סדום לעשות, עני היה בא לבקש צדקה, נתנו לו, אבל רשמו על המטבע את השם שלהם. הלך לבית שני, רצה לבקש אוכל, אמרו לו קח מטבע ורשמו את השם. רוצה לקנות, לא מוכרים. נשאר עם מטבעות עם שמות, אבל אוכל אין. לא מוכרים אוכל לזרים, לתיירים, למבקרים, לעניים, אין. לא מוכרים. והבן אדם עם כסף היה מת. כמו רוטשילד בכספת. יש לו מטבעות עם שמות והוא מת. אחרי שהוא מת, הגופה מתגוללת, כולם באים, מחפשים את המטבע לפי השם, מחזירים אותה בחזרה. והיו נהנים לראות איך הוא הולך ממקום למקום מבקש, ואף אחד לא נותן עד שהוא גוסס ומת. זה היה הנאה שלהם. אנשי סדום. מי זה אדם רע שאין לו רחמים? אחד שלא אכפת לו מהעני, לא פותח לו את הדלת, מגרש אותו בבוז. אנשי סדום הם לא חשודים בנתינת צדקה. חסד זה היה אסור אצלהם בחוק. אז למה טרחו לרשום את השם? הרב שבדרון הסביר את זה.
הם לא היו סתם רעים, הם היו אכזריים, הם התעללו בעניים, הם נהנו לראות אותם מתים, אז הם פיתחו את השיטה הזאת, למצוץ את דמו של העני עד תום. מקבלים אותו בסבר פנים יפות, מתנצלים, אין לי אוכל לתת לך, אבל אני אתן לך כסף. והוא מתעודד והולך למקום אחר, אבל אף אחד לא מוכר אוכל. והם מציצים כולם מהחלון ומסתכלים איך הוא הולך ממקום למקום, עד שרואים אותו גוסס והעיר סדום צהלה ושמחה. מגיע תייר, אם הוא נמוך קומה, יש להם מיטת מתיחה. קושרים אותו, מתחילים למתוח לו את האיברים. אם מגיע אדם ארוך, יש להם מיטה שמקצרת את הרגליים ואת הידיים, שיהיה במידה קבועה. זה אנשי סדום. אכזריים, לא רעים, אכזריים. איש סדום זורק אבן על תייר, תובע אותו לבית משפט, השופט אומר, אתה צריך לשלם כסף לזה שזרק עליך את האבן, כי הוא הקיז לך דם ועשה לך טובה. אליעזר עבד אברהם מבין את הפרינציפ, והשופט אמר לו ככה פסק דין שזרקו עליו אבן, אז הוא זרק על השופט ואמר לו תשלם עכשיו לו את מה שאני צריך לשלם לו. יש מעשים שלמרות שמותר לעשותם ולפעמים חייבים, מכל מקום יכולים לגרום לאדם להיות אכזרי. לכן צריך משנה זהירות, לא לייצר מידת אכזריות. הגמרא בקידושין דף פ"ב אומרת, הכשר שבטבחים שותפו של עמלק. הרמב"ן, זכר צדיק ברכה, מסביר, טעם המניעה ללמד אותנו מידת הרחמנות ושלא נתאכזר, כי האכזריות תתפשט בנפש האדם. כידוע בטבחים שוחטי השברים הגדולים והחמורים, שהם אנשי דמים, זובחי אדם אכזריים מאוד. ומפני זה אמרו, טוב שבטבחים שותפו של עמלק. כלומר הפעולות משפיעות על נפש הפועל. על כן מי שעוסק רוב זמנו בשחיטת בעלי חיים הופך להיות אכזרי גם ביחס לבני אדם. אז רואים שיש מצב הכרחי שחיטה וזבחת. מכל מקום זה מוליד אכזריות בטבע האדם. בואו ראה עד כמה מגיעים הדברים. הגאון רבי יהודה אסד, זכר צדיק לברכה, בשו"ת יהודה יעלה, חלק א' אורח חיים סימן כסד, נשאל אם ראוי לשחוט ביום טוב של ראש השנה כמו שמותר לעשות בשאר ימים טובים כשאין לו בשר. התשובה, אין לשחוט ביום טוב של ראש השנה, מאחר שבכל שחיטה אפילו המותרת יש צער לבהמה, וזה מגביר בקרב השוחט מידת האכזריות. לכן יש להימנע ביום ראשון של השנה, ואלה דבריו. בשחיטה יש להסביר עוד טעם להמונים. כל שחיטה יש בה צער בעלי חיים, אבל התורה התירה וזבחת ואכלת. אבל זולת זה, יש בזה אכזריות לשחוט בעלי חיים? וביום הדין שכולנו מבקשים רחמים כל היום ורחמיו על כל מעשיו,
ראוי גם לנו לא לעשות שום אכזריות בפועל, לשחוט בעלי חיים, אפילו שביום טוב אחר מותר. זה לא נאמר רק בשחיטת בהמות, גם כשהורגים זבובים ופרעושים צריך לנקוט בזה זהירות יתרה. הארי היה מקפיד מאוד לא להרוג שלא לצורך. מזיקים מותר, אבל תשמעו איך. הגאון רבי משה פיינשטיין זכר צדיק וברכה, באגרות משה חושן משפט חלק ב' סימן מז, כתב בתוך דבריו: זבובים בעכברים יש להקפיד ממידת חסידות שלא להורגם אלא על ידי דבר אחר, כדי שלא יקנה בעצמו מידת האכזריות, לא במו ידיו. הרי שכל פעולה של אכזריות מולידה בנפש האדם טבע דומה. תקשיבו דבר מדהים, לכן מובא בספרים מקדמת דנא, נהוג בקהילות ישראל שהעוסקים במלאכת השחיטה, על אף שמדובר בעבודת קודש, מכיוון שהדבר עלול לגרום לקהות חושים של רחמנות, כי האדם נפעל על פי פעולותיו, ואם יתעסק רק בשחיטה בלבד, האכזריות תקנה אצלו שביתה חס ושלום. לכן נהגו השוחטים להרבות בהכנסת אורחים, להאכיל ולהשקות בסבר פנים יפות, ובעבור זה נהוג היה שדירת השוחט קבועה בדרך המוליכה לעיר ומהבתים הראשונים בה, כדי שכל הנכנס לעיר יוכל למצוא קורת גג לראשו תכף בבוא העירה, ולא יצטרך לחפש מקום אחר להניח תרמילו ולתת הפוגה ומנוחה לעצמותיו העייפות. כל זה להגביר את הרחמנות אצל השוחטים. אז כדי לנטרל את האכזריות צריך לפעול הרבה פעולות של חסד ורחמים, כדי לא להיות מושפעים מהאכזריות ההרסנית. הסבא מקלה מסביר על פי זה דבר נפלא. המן הרשע, בן בנו של עמלק, היה אכזרי גדול. ממש כמו אלה העמלקים שהיו עכשיו. להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים, ושללם לבוא. זה בדיוק מה שהם עשו. לכן אומר הסבא מקלה, חכמים זיכרונם לברכה תקנו מצווה מיוחדת בפורים, משלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים, לשבת כל המשפחה ביחד להסב לסעודת פורים, מפני רוח האכזריות שפיעמה בקרבו של המן הרשע והתפשטה על כל העולם, וכדי שלא תשתרש מידה זו בעם ישראל, התקינו מצוות היום להכניע את ההשפעה. אתם שומעים דבר כזה? וזה בדיוק מה שקורה עכשיו. שהרע הזה הגמור גרם לאחדות כזאת, ומחלקים אוכל ומנות ללוחמים בכל מקום. כולם ממש מתגייסים רק לעזור, מחוץ לארץ, מפה, משם, זה. כולם עוזרים. הפך מאכזריות. לפי זה נבין מה שכתב אור החיים הקדוש בדברים י"ג י"ח. בעיר הנידחת יש הבטחה מיוחדת, ונתן לך רחמים וריחמך. למה דווקא פה? לפי שציווה על עיר הנידחת שיהרגו את כל העיר לפי חרב, ואפילו את הבהמות, ומעשה זה יוליד טבע אכזריות בלב אדם, למרות שמדובר במצוות עשה דאורייתא. וכותב, תקשיבו, אור החיים הקדוש כותב ומעיד, כמו שסיפרו לנו הישמעאלים, כת הרוצחים
במאמר המלך, כי יש להם חשק גדול בשעה שהורגים אדם, ונחרטה מהם שורש הרחמים והיו לאכזר. הוא אומר, התליינים של הישמעאלים שמוצאים להורג, הם עורפים ראשים, כמו בסעודיה. אז הם סיפרו לו, כמו סיפרו לנו הישמעאלים כת הרוצחים במאמר המלך, כי יש להם חשק גדול בשעה שהורגים אדם. יש להם תאווה להרוג אנשים. הם לא עושים את זה בלית ברירה. הם מאושרים שהם יכולים לערוף ראש לבן אדם. ונחרטה מהם שורש הרחמים והיו לאכזר. זה כותב במפורש אור החיים הקדוש. דברים י"ג י"ח. ולכן הבטיח השם, ונתן לך רחמים וריחמך, כי הטבע יוליד בהם אכזריות אחרי עיר הנידחת. והקדוש ברוך הוא יחדש בהם רחמים לבטל מידת האכזריות שנטבעת ממעשה האדם. המשגיח רבי יחזקאל לוינשטיין זכר צדיק ברכה, באור יחזקאל מידות עמוד קעת אומר, כשם שהאדם הגומל חסד עם חברו ומטיב עמו נחשב מן הסתם לרחמן, ואם לא יעשה חסד אלא יתעלם ממנו לאכזרי יחשב. כמו כן צריכים לדעת שגם עם הנפש שלנו ניתן לעשות חסד. כל אחד יכול לעשות עם הנפש של עצמו חסד. ואם אדם אינו מתחסד עם הנפש שלו עצמו, אין אכזרי ממנו. אדם שלא מתחסד עם עצמו הוא אכזרי ואין אכזרי ממנו. וזה לשונו. אמנם מצינו שיתכן ויעשה חסד עם עצמו וזה יקרא חסד. מפורש בפסוק משלי י"א י"ז, גומל נפשו איש חסד. כך היה אומר הלל על עצמו. אז הטובות שאדם עושה עם נפשו גם זה חסד, כי הנפש נחשבת לזר אצלו, ואם הוא עושה חסד עם זר זה נקרא עשיית חסד. כמו שאמר הלל, אני הולך לעשות חסד עם אכסניה שלי. בעל חסד אמיתי יבקש לעשות חסד עם נפשו, כי החסד הזה הוא מהנכבדים ביותר בין מעשה החסד. וזה דומה לעשיית חסד עם הזולת, כמו אם יבוא לפניו עני בן טובים שהיה עשיר ונכבד לפנים, וירד מנכסיו ונצרך לזולתו. ודאי חשוב ועדיף ביותר לעוזרו ולסעדו, ומי שלא יתמוך בו, בכלל האכזרים ימנה. ועשיית חסד עם נפשו כעין זה, שהרי הנפש ירדה מעולם הנשמות, שם הוא היה בעשירות מופלגת, וכאן בעולם הזה אנחנו נמצאים במצב של דחקות ועניות. והנפש שלנו צריכה הטבה מהאדם, מהגוף. או בוודאי שגדול מאוד חשיבות החסד שעושה עם נפשו. מעתה לא פשוט, מאחר שהנשמה איבדה מדרגות רבות כשירדה לעולם השקר, נכנסה והתקשרה לגוף האדם השפל והנאלח, ודאי שצריך רחמים רבים להשפיע על הנפש, וזה חסד גדול ליתן חיות לנפש. אז כל מצווה ומצווה שאנחנו עושים, חייב לעשותה בגדרי נתינת חסד ורחמים לנפש. לכן כל מצווה שאדם עושה יכוון, הריני מכוון לקיים מצווה, גומל נפשו איש חסד. בכל מצווה שאנחנו עושים, לפני כל מצווה, יגיד, הריני מקיים מצווה,
גומל נפשו איש חסד כאשר ציווני השם. ואין אכזריות יותר ממי שמתאכזר לנפשו. לסיום נביא מדברי אורחות חיים, אורחות צדיקים, שער האכזריות. אחרי שהוא מבאר את גנות האכזריות, אומר שלעיתים צריך לנקוט במידת אכזריות, כגון נגד הרשעים, לרדוף אותם ולהכביד עליהם כדי להחזירם למוטב. זה מדובר ברשעים מישראל. רשעים כאלה כמו עמלקים בשיא האכזריות. אין חמלה ואין רחמים. שאול ריחם על עמלק על הגג, וזה עלה לנו ביוקר. ריחמו על גלעד שליט, שחררו 1,000, ואלה שטבחו עכשיו בכל אלה. מי שמרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים. זה מה שקרה. אסור היה לשלם את המחיר הזה, וכך אמרו חכמים, יותר מכדי דמיו אסור לתת. ולכן הם חטפו עכשיו 300 לפחות. למה? כי אם על אחד שילמו להם 1,000, מה שהם ירצו יבקשו על 300, ככה הם חשבו. אסור לרחם. וכמו שנהג שמואל הנביא, וישסף את אגג. אין רחמים. חתך אותו לשתיים. אין מקום לרחמים נגד עמלקים. מחו תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. ומותר להשתמש באכזריות גם במקרים אחרים. להיות אכזר על גופו. כדי לעשות את רצון הבורא, לא ירחם על גופו לעדן אותו בשרירות לב. אלא יתאכזר על עצמו לחוף את יצרו הרע, ויהיה מוכן לחיות חיי צער כדי לעסוק בתורה ולקיים מצוות, אפילו אם הדבר כבד עליו. אבל לא יהיה יותר מדי אכזרי לקלקל את גופו לגמרי, אלא יתפוס מידה בינונית. יכול לצמצם בשינה. כשאדם הולך לישון צריך לכוון לקיים מצוות, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, רק ישמר לך ושמור את נפשך מאוד. אבל אם בן אדם יותר מדי יתעדן ויאבד את ימיו בשינה, יתבעו אותו על זה. לכן צריך לצמצם עד כמה שאפשר במידה בינונית, בשביל להרבות במצוות. זה נקרא להתאכזר קצת לגופו. יש עוד ידיעה חשובה מחכמים זיכרונם לברכה, דבר מדהים שסוגר את כל המאמר עם הפוך ממה שהתחלנו. הגמרא בעירובין כ"א דורשת על הפסוק שחורות כעורב. במי מוצאים דברי תורה? במי שמשכים ומעריב עליהן לבית המדרש. אז אם אתה משכים ומעריב, אז זה שחורות כעורב. שחורות לשון שחר, ועורב לשון ערבית. אז באדם כזה, תמצא בו דברי תורה. רבא אמר, במי שמשחיר פניו עליהן כעורב. בשביל הדברי תורה הוא משחיר פניו כעורב. שהפנים שלו כבר נראות. רבא אמר, במי שמשים עצמו אכזרי על בניו ועל בני ביתו כעורב. וואו. מה זה? כל המאמר למדנו להתחנך לא להיות אכזרי ולהתרחק. פתאום אומרים לנו עוד חכמים זיכרונם לברכה שעל מי להיות אכזרי כעורב?
על בניו ועל בני ביתו. מה זה? ראש ישיבת לקוד, הגאון רבי אהרון קוטלר, זכר צדיק וברכה, במשנת רבי אהרון, חלק ג' עמוד כחז, באר. ידוע שבכל עניין תקף הכלל, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. בהיות שהתורה נאמר עליה שהיא כנגד כולם, ברור שהיצר הרע מוצא דרכים להשית על הלומד טרדות ומפריעים ועייפות וכל מיני תירוצים כדי שלא ילמד. והגמרא אומרת, במי אתה מוצא דברי תורה? מי שמשים עצמו אכזרי על בניו ועל בני ביתו כעורב. ומה עם חיוב הרחמים והחמלה, בפרט על הקרובים מבני משפחתו ובני ביתו תלויים בו וזקוקים לרחמיו? הרי כתוב בהוריות דף ד', מי שאין לו בנים פסול לשב בסנהדרין, משום שחסרה בנפשו מידת הרחמים. וכאן מורים לנו יהיה אכזרי על בניו ועל בני ביתו. אלא ריבותינו ברוב חוכמתם ידעו שלאדם יהיו מפריעים רבים, בפרט מבני הבית. הילדים, אבא, האישה תקנה לי, תביא לי, תרים לי, תזיז לי, תעשה לי, תזה, וזה לא ייגמר. ואיך הוא יושב ללמוד, איך הוא יספיק ללמוד, איך הוא יאכל. לכן הזהירו, תשתמש במידת האכזריות. מה הכוונה? לא שתקנה מידת אכזריות, אלא בשעה של לימוד תסיח את דעתך מצערם. ובזה אתה תגמול עמם חסד, כי ככה רוצה הקדוש ברוך הוא. והוא ימלא את צורכיהם. הוא ימלא. שהכל ניסיון מאת השם להגדיל שכרו. וכך כתב. אך באמת, כמו שהיצר רוצה לבטלו אפילו במידת החסד, ומשתמש בכל האמצעים, מוכרח האדם לעול התורה גם כן להשתמש בכל האמצעים, ולהיות אכזרי. מה עושה יצר הרע? אומר, אתה לא מרחם, אשתך מסכנה, תראה מה היא עושה, תראה זה, תרים לה את הכביסה, תוריד לה את זה, תעשה ככה, תעשה ככה. מה אתה כל היום נותן לה ככה, ואתה יושב לך על הספר מבסוט, לומד, מה הולך איתך? אתה לא רואה שהילדים משתוללים וזה, והיא כבר משתגעת, ואתה לא רואה, וזה עשה, והוא לא עשה, וצריך להחליף. מה קורה לך? אתה כל הזמן, איך אתה יכול? איך אתה יכול? והוא מלמד אותך חסד, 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 עולם חסד ייבנה. העיקר אל תלמד. אמרו חכמים, עכשיו זה לא זמן חסד, עכשיו זה אכזרי. תגמור את הלימוד, את העיתים שאתה צריך לקבוע, אחרי זה חסדים בלי סוף, אבל עכשיו צריך להשתמש במידה הזו. כמו שהוא משתמש בתכסיסים אלו, אתה גם צריך להביא אמצעים כנגדו. אבל לא חס ושלום לקנות מידת האכזריות בחוסר אכפתיות וכו'. אתה צריך לשלוט במחשבה, אבל להסיע דעת מהצער. וככה לא תפסיד את מידת החסד האמיתית, כי כך רוצה הקדוש ברוך הוא. ואין בזה שום הפסד. ומה שצריך להסתדר, אל תדאג, יסודר בלעדיך. וזה ניסיון להגדיל את השכר, וידוע שכך פעל הגאון מבילנה. מישהו בא בטענה לגאון מבילנה שהוא לא בסדר? שהוא ישן רק שעתיים, חצי שעה, 4 פעמים? איפה היה לו זמן לעשות משהו אחר? אם 22 שעות זה מה שהוא עשה, בעוד שעתיים הוא ישן, אז מה הוא עשה? זה הגאון מבילנה, ככה התנהג. וכשבאה אחותו אחרי 50 שנה, וראתה אותו אחרי 50 שנה שלא התראו, אז הוא אמר לה, שלום עלייך, נתראה בעולם הבא. זהו,
בלי להוסיף מה נשמע, how is the weather, בלי שום שאלות, בלי שום בטיח. נתראות בעולם הבא. שם היה לנו זמן, אם תרצי, נדבר מה שאת רוצה. עכשיו צריך ללמוד. היוצא מהדברים, שפעמים אדם צריך לנקוט באכזריות כביכול, כדי להתעלם מהמפריעים הסובבים אותו, וימשיך בלימודו. כי מי שמתבטל מהלימוד מכל הפרעה קלה, זה האדם הנמשך אחר עצת יצרו, שמשתמש בכל התחבולות לבטלו מהלימוד. לסיכום, ראינו את הרעה בהגנות של מידת האכזריות, כמה צריך להתרחק ממנה ולהרבות בחסדים, כדי לתקן בעצמו את האפשרות לכך. וכמה מצוות התורה הרבתה עלינו כדי להשריש בנו מידת הרחמים ולהרחיק אותנו ממידת האכזריות. אין עוד אומה ולשון שנצטוו במצוות שנצטווינו. לא תבשל גדי בחלב אמו, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, שילוח הקן, ועוד כל מה שהזכרנו, ודם, וכיסוי הדם, בעבר מן החי, ועוד ועוד ועוד, חוץ מצדקה וכו' וכו'. ואפילו במהמות, כי תראה שור שונאך, או חמור שונאך רובץ בדרך וכו'. אז בשעה זו שאנחנו נמצאים מול הרשעים הארורים האלה, הטובחים, היה חסר להם רק להיות קניבלים. אבל זה מראות שזעזעו את כל העולם, חוץ מהמוסלמים כמובן. יש חלק מהם שכן הזדעזעו, ואמרו שזה לא הדרך שלהם. זה בודדים ביחס. יש 1.8 מיליארד מוסלמים בעולם. והקדוש ברוך הוא שילם להם. הם רצו לשלוח טיל אתמול לחיפה, הוא נפל להם בבית חולים. והרג להם מאות בני אדם. אבל מה כמובן הם יעשו? אמרו שזה אנחנו. למזלנו יש צילומים וגם הקלטות של ערבים שמדברים ביניהם, שזה שלהם. אז המערב קצת התחיל להבין שזה נכון. כולם קפצו ואמרו שזה אנחנו בהתחלה. הערבים ממשיכים להגיד שכמובן זה ישראל. אנחנו מחכים לראות ישועת השם, אבל הנקודה היא כמה שאנחנו נתחבר אחד לשני, בשיעורי הביטחון שאני נותן בבוקר, להחדיר את הביטחון בעצמנו, אז שתדעו לכם זה דבר שיכול להציל. אפילו הכופרים, אפילו חילונים גמורים, ניצלו בהזכירם את השם ובביטחון בו. אתם לא תאמינו, יש הקלטה מדהימה של אישה שהיא מספרת איך היא ניצלה. תקשיבו ותשמעו. חילונית לגמרי. אם אני מתלבטת רגע איפה להתחיל, אז אני אתחיל ממש מההתחלה, שהאזעקה של הצבע האדום הקפיצה אותי מהקורסה שבה ישנתי חצי לילה. אוקיי, רצתי לממד, זה די שגרתי אצלנו. מה שעשיתי למזלי ובהודעה לקדוש ברוך הוא שכיוון את דרכי כל הזמן, היה לידי
בקבוק כזה של מים, בערך זאת הייתה הכמות, ותפסתי ורצתי עם זה. כמה זמן יש לכם להיכנס לממ"ד? כלום. 15 שניות. 15 שניות. 15 שניות, ואני עוד בשניות האלה הגעתי לדלת של הממ"ד, אני מציצה פנימה למיטה שם, ואני אומרת לעצמי, אין לי שם שמיכה. חדר שינה שלי צמוד, הלכתי למיטה, הייתה לי שמיכה אהבה טובה כזאת, משכתי אותה, נכנסתי לממ"ד, טרקתי את הדלת. התיישבתי, נשמתי רגע, ואחרי זמן די קצר הגיעה הידיעה, ההודעה שחדרו מחבלים לקיבוץ, ואני אומרת עכשיו, אני בטח אחזור לזה עוד, שבבוא היום כשאני כבר אהיה במקום עוד יותר רגוע ועוד יותר נושם, ואני אוכל לעשות רשימה של הניסים שלי, כי כל דקה הייתה לי נס. נעלתי, סגרתי את הדלת, ולפני כמה שנים כשהייתה חדירה של מחבלים דרך המנהרה מעזה, אנחנו, אירס ביתי ואני, היינו מאוד לא רגועות. אמרתי לה, מה שווה לי הממ"ד אם אני לא יכולה לנעול אותו? וואו. כי נגד הפגזות, אוקיי, אבל אם חס וחלילה חודרים לי הביתה, מה נותן לי הממ"ד? לא נותן לי שום דבר, אני חייבת... ואנחנו בתוך הממ"ד, באפליקציה הזאת של המקומי, התחילו לרוץ הודעות של אנשים. זה פשוט בלתי ניתן לתאר את הזוועה שאני קוראת, ואת הפחד שזה עושה, ולפי האנשים שמפרסמים, שאני יודעת איפה הם גרים בקיבוץ פחות או יותר, אני מבינה את כיוון ההתקדמות של המחבלים. הם התחילו בצד הקרוב לגדר עם עזה, ולאט לאט לקראת צהריים אני אומרת זהו, תכף הם אצלי, ואז התיישבתי באיזשהו מקום, באיזה פינה, ואז אני אומרת, תודה לך הקדוש ברוך הוא, תודה לך השם. התחלתי לחפש את כל שמות השם שאני יודעת, האלוקים, ואני לא זוכרת מה עוד, ואמרתי לו תודה רבה, ותודה למלאכים שלך, ואני יודעת שאתם שומרים עליי, אני מרגישה שאתם מגינים עליי, תודה רבה. אני יודעת שחצי עולם מתפלל עליי ושומר עליי, ובעזרת השם לא יקרה לי שום דבר רע, אני מוגנת, אני כל הזמן בהגנה, אני מוגנת. תודה הקדוש ברוך הוא. זה מה שבערך הדבר היחיד שהסתובב לי בראש, גם כשהיו דברים שהקפיצו והיו רעשים איומים, ניסו לפרוץ לי דלת הממ"ד עם חומר נפץ, עם פצצות, עם יריות, עם לא יודעת מה, ואני כולה בתוך לא יודעת משהו כמו 2 מטר על 2 מטר של ממ"ד, יושבת באיזה פינה על המיטה, ואני אומרת, אני מוגנת, תודה קדוש ברוך הוא, אני מוגנת, תודה לך רבי, אני מוגנת, תודה לכל מי שמתפלל עליי, תודה רבה, אני מוגנת, ומעליי מלחמה, רק אחר כך הבנתי כמה מלחמה, מסתבר ש12 מחבלים התבצרו בבית שלי. לכן לא הצליחו לבוא לחלץ אותי, כי צה"ל נלחם במחבלים, וכל המלחמה הזאת על הראש שלי. וואו. וכיוון שהיה עדיין שקט, אמרתי, אוקיי, הצ'אנס היחיד שלי, עכשיו זה לצאת מפה. פתחתי חלון, ולא זיהיתי איפה אני. שום דבר לא היה דומה למה שאני רגילה לראות מהחלון שלי. לא הגינה, הכל שוכב, הכל חתיכות זה. אחר כך הבית מולי, אין שם גינה ואין כל כך הבית. היה שם איזה שריד של בית שנראה כמו, לא יודעת ממתי, ואני לא מבינה. ועוד פעם, אני אומרת, כל הזמן הניסים והזה שאמרתי, אוקיי, זה לא הזמן עכשיו להבין, אני נושמת, אני בסדר, תודה הקדוש ברוך הוא, אני בסדר, אני מוגנת, ואני קופצת מהחלון. ולסיום באמת, תודה, האמונה הזאת שלא ידעתי עד כמה היא ישנה בתוכי, וכמה שהיא חיזקה אותי גם לשרוד, וגם לצאת מהמקום הנורא הזה, ולהגיע עד החיילים בשער. ותודה, באמת תודה הכי גדולה, פשוט כל הזמן, ומאז כל המחשבות והרגשות, אני בהודיה אינסופית. לקדוש ברוך הוא ולכל מי שהתפלל והציל אותי. לא ידעתי שיש בי את הכוח של האמונה הזאת. זה צץ לה.
שעות היא אומרת אותו דבר, כל הזמן היא חוזרת, אני מוגנת, תודה, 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 אני מוגנת, שעות, אין לה מה לעשות, היא יושבת בתוך הממד, אחרים שרפו אותם בתוך הממד חיים, והיא ממשיכה להגיד, מחזיקה בקדוש ברוך הוא מחזיק אותה, מי שמחזיק בקדוש ברוך הוא, למדנו שמי שחושב מחשבות ביטחון, נולד לו מלאך של ביטחון, מי שמפחד, נולד לו מלאך אף שמדרדר אותו עוד יותר. חרדת אדם ייתן מוקש, הוא בוטח בשם יסוגיו. מי שחרד, מפחד, לא בוטח בשם, ייתן לו מוקש, הוא בעצמו נותן לעצמו מוקש. ומי שבוטח יסוגיו, הנה. חילונית קיבוצניקית. לא יודע אם יש לה מזוזות בפתח, יש שם הרבה שאין להם מזוזות בפתח. ותראו, פתאום מתוך הלב שלה אין מה לעשות, עם מי תדבר? מדברת עם הקדוש ברוך הוא, ונצלה. זה מה שצריך, להיות מחוברים לקדוש ברוך הוא, לפתוח בו. לא בצבא, לא בלוחמים, לא ביידן, לא ארצות הברית, לא אירופה, לא אף אחד. בטח באחד ואל תפחד. אם זה רק אחד, אל תפחד. אם זה שניים, אתה בבעיה. יכול להגיד לך, טוב, תפתח בשני, עזוב אותי. אתה מסתדר, אני רואה, יש לך עוד מישהו. בטח באחד. אם נפתח רק באחד, על מה יש לנו לשען? על אבינו שבשמיים. תודה על ההקשבה. שאלות, אם יש, בבקשה. כן, תן לו שמה. תודה רבה כבוד הרב על השיעור המחזק. בפרט בתקופה הזאת הקשה, העם היהודי עובר אתגר מאוד קשה, ואנחנו כרגע בניסיון של אמונה, ביטחון והקדוש ברוך הוא. רציתי לשאול בבקשה עם כל השאלות שכולנו שואלים מה היה ואיך היה, איך הגענו למצב הזה, האם בכל זאת האמת תתגלה בסוף? הרבה שואלים... מישהו חכם כבר גלוי לפניו מה היה. מי שלא חכם ימתין. דבר שני, שאלה שנייה בבקשה. סוף מסכת סוטה, הגמרא מציינת כמה תיאורים שיהיו בסוף התקופה, בעקבתא דמשיחא, חוצפה תשגה, היוקר יאמיר, המלכות תהפוך למינות, בהמשך הגליל יחרב והגבלן ישום. הגבלן, יש כאלה אומרים זה הגולן, האם זה כבר קרה במסגרת מלחמת יום כיפור, אולי מלחמות אחרות, או שזה אוטוטו הולכים לחוות חלילה גם הגליל וגם הגולן, והאם בכלל אנחנו לקראת מה שנקרא מלחמת גוג ומגוג? אנחנו בדרך, אמרתי, מה שיהיה בעזה זה קטן, 0 אפסים, עם חיזבאללה זה עדיין יהיה 0 אפסים יותר מזה, והגוג ומגוג זה יהיה שליש ממה שהיו אסונות וצרות בעולם. העולם הוא 6,000 שנה, שליש מהצרות והייסורים שהיו בכל 6,000 שנה התמקדו בדור הזה. אז אתה מבין מה הולך להיות. זה יכול להתגלגל למלחמה העולמית גוג ומגוג. תלוי. אם איראן תיכנס ותפעיל את החיזבאללה, אז יצטרכו לצאת נגד איראן, ואיראן מחוברת עם צפון קוריאה ורוסיה וסין, שהם הלעומת של ארצות הברית באירופה, וכבר בין אוקראינה ורוסיה יש את המלחמה שגם כן יכולה להתפשט, והיו איומים כבר בגרעין אחד על השני פחות או יותר. העולם רותח, זה בסדר, אנחנו בכיוון. מה לגבי הצפון, הגליל? דברים קטנים, זה חייב להיות, חייב להיות. יש לחוש. לא יש לחוש, חייב להיות. לא יכול להיות שישאירו 150,000 טילים על הראש שלנו כאיום. מה, אם אתה
מחויב להתפטר מאלה, הרי אלה רק העתיקו את החיזבאללה, החיזבאללה אמרו שהם הולכים לעשות את מה שאלה עשו, כוח ארדואן, הם עדיין לא עשו, אלה הפתיעו את עצמם, גם אלה שנכנסו לפה, הם לא ידעו שבאמת נכנסים לפה עד הרגע האחרון בשביל למדר, כי יש בהם הרבה מלשינים, בשביל $1,000 הם ימכרו, הרי כל אחד שם הובטח לו $1,500 שהוא מביא גופה או בן אדם. אז הם הפתיעו, עד שהם הגיעו לגדר אמרו להם כן, נפוצץ וזה ולהמשיך. הם עשו תרגולים במשך חודשים לעיני מצלמות והסרטות, והם אמרו במפורש. הם שלחו סרטונים לפה, שזה מה שהם הולכים לעשות. כבוד הרב, במה אנחנו צריכים להתחזק כדי לעבור את התקופה הזאת, שאנחנו לא יודעים לקראת מה אנחנו הולכים, זו תקופה ארוכה אהבת ועלומה. חינם, חסדים וביטחון. אמן. טוב, תודה תהיה רבה. בריא, כן, פה הבחור. שלום כבוד הרב, קודם שלום. כל תודה רבה על השיעור המחזק, ורציתי לעשות קידוש השם ולהגיד לשתף שהייתי ביום חמישי במסיבה, ובזכות השבת ששמרה עליי, ברוך השם אני כבר כמה חודשים שומר שבת, והיו איתי גם כמה חבר'ה, ולמזלנו אני גם הוצאתי את הרכב, וכאילו ביום שישי כבר חזרנו לבית, ברוך השם. לא הבנתי, אתה היית במסיבה מיום חמישי, ביום חמישי עד שבת. ולפני שבת חזרת הביתה, כן. בגלל שקיבלת עליך שמירת שבת קודם, וגם ברוך השם. החברים שלך. ברוך השם. כמה חברים? היינו שם סביבות 10 חברים, 2 מכוניות מלאים, וגם הם שומרים שבת. אז חלק לא, רק אני וחבר שומרים שבת, וזה שהוציא את האוטו השני הוא לא שומר, אבל הוא לא נוהג בשבת. אז קיצור, יצא מצב שכולנו חזרנו בשבת. וכמה מהחילונים ויתרו והלכו איתכם, כן, למרות שהם חילונים. כן. יפה מאוד, אתה רואה, שבת לא רק שומרת על השומרים, גם על אלה שלא שומרים. אתה לא היית בקרון, היו כאלה שהתחבאו בקרון של שבת. סיפרנו את זה פה השבוע. שהיו בחורים, שהיה בן אדם שיש לו קרון שומר שבת שמה, ואבא שלו אמר לו תחזור, אל תישאר בשמחת תורה, והוא חזר, והם ברחו לקרון והיו בפנים, ולא נגעו בהם, והם ניצלו, היו שם שעות, חיסלו כל מי שזה, וידאו הריגה על כל בן אדם, ואלה נשארו, הקרון של שבת שמר על המחללי שבת. ועוד שאלה, איך עובדים על מידת הכעס? צריך לעבוד על מידת הגאווה, היא השורש. אם לא עושים בדיוק מה שאתה אומר, אתה כועס. זה מגאווה. תודה רבה, כבוד הרב. תהיה בריא. כן, שאלה אחרונה? כן, אצל אנשים, שאלה? כבוד הרב, ערב טוב. ערב טוב. הגעתי הערב, אני קצת מתרגשת, אז סליחה. הגעתי הערב כדי להודות לבורא עולם על זיכני להיות חלק מקהילות פז, ועל כך שבא לי שיחיה וילדינו שיהיו בריאים גם איתי בדרך האמת. תודה על הזכות להיות קרובה גם מבחינה רוחנית וגם מבחינת המיקום. יהיה רצון שתמיד נזכה להיות ליד השליטה בכל המובנים, ובעיקר הגעתי הערב כדי להודות על נס שקרה לבעלי ולי לפני 7 שנים וחודשיים בערך, בתאריך י"ט תשע"ב. באופן כללי הרבה ניסים קרו וקורים בחסדי השם מאז שזכיתי להיות בעלת תשובה בזכות כבוד הרב, אבל יש את המיוחדים ביותר. אני מבקשת סליחה מבורא עולם על כך שבאתי רק עכשיו להודות לו, ומתביישת בזה מאוד. שנייה.
הריני מכוונת לקיים מצוות עשה, לזכור חסדי השם יתברך ולהודות על חסדיו ועל הנס ברוב העם, כאשר ציווה השם. אז כך היה. אחרי כמה פגישות עם בעלי שהביאו אותנו להחלטה שאנחנו נישאים בעזרת השם, התחלנו בהכנות לחתונה, כשביניהם רכישת מנות וכמובן מקפז בכשרות האמיתית. התברר לנו אז שכדי לרכוש מנות צריך מינימום להזמנה, ולא היה לנו 100 מוזמנים, בקושי היה לנו 50, וגם מבחינה כלכלית לא היה לנו סיכוי להשיג את זה. ההורים שלי לא יכלו לעזור, ובעלי הוא גר צדק, אז לא היה לו מאיפה לבקש. התחזקנו באמונה וביטחון והאמנו בכל ליבנו שהשם ישלח. לאחר כמה ימים התקשרה אליי מישהי והודיעה לי שתרמו לנו את המנות לחתונה. הייתי בשוק וישר שלחתי לו שהשם סייע לנו ויהיה לנו מנות לחתונה. וגם ביקשו שנזמין 100 איש. האיש שתרם, שעד היום איננו יודעים מי זה, ואנו מלאה הכרת הטוב אליו ומברכים שהשם ישמח אותו כמו ששימח אותנו. ביקש שנגיד שזה גם סעודת עניים כדי שאנשים לא יתביישו להגיע, גם אלה שאין להם כסף לשים במעטפה. כך הבנתי מאותה אחת שבישרה לי את הבשורה. וכאן המקום להוסיף תודה לכל המשמחים והמשתתפים שהגיעו לשמח ולהשתתף בשמחתנו, ואפילו שלא ציפינו כלל גם נתנו מתנות. ובכלל כל ההכנות לחתונה היו כמעט בחינם. השמלת כלה להשכרה בשווי 15,000 ניתנה לי בחינם. הזר פרחים והנדוניה שכללה מצעים ומגבות, ביגוד וכו', הכל נתרם ביד רחבה. ברוך השם מצאנו גם בזמנו דירה מרועטת קומפלט, אז לא היינו צריכים לרכוש ריהוט, ומצאנו את הדירה שבוע לפני החתונה, שזה גם לא מובן מאליו. תודה רבה לך בורא עולם, תודה לכבוד הרב שאין לי ספק שהיה לכם חלק בזה, אם זה על ידי ברכות הרב בכל שלב, ואפילו אם זה בחיזוקים בהרצאות ובשיעורים על ביטחון ואמונה, שנתנו לנו את הכוח והכלים להגיע לאן שהגענו ולקבל את מה שקיבלנו אפילו שלא מגיע לנו. כבוד הרב, בהזדמנות זאת אני רוצה גם לומר תודה רבה על שנים של ייעוץ והכוונה, שיעורים והרצאות וברכות שמתקיימות, ותודה גם על האפשרות שניתנה לי להודות להשם על הנס והניסים ברובם, שזה גם לא מובן מאליו. שהשם מברך את כבוד הרב ואת הרבנית, שתחיה ואת כל משפחתכם בבריאות איתנה ואריכות ימים ושנים, ושיגשמו כל משאלותיכם לטובה מאיתנו משפחת גינוסר. תהיו בריאים, תודה. ארגון שופר מחלק תהילים ללוחמים, וגם 10,000 ספרים של ביטחוני בצורי הוא אוצרי, שזה על הביטחון, ופסוקים של ביטחון שמצווה לאומרם, ויש הבטחה שמי שאומר אותם מובטח לו שינצל מכל צרה. אז בעזרת השם יתברך, אם ירצה מישהו לתרום ולהיות שותף, יוכל לעשות זאת בארגון שופר, ואני מאחל לכולנו שנעבור את התקופות האלה בעזרת השם יתברך עם ביטחון גמור בשם, ועם חיבור אחד לשני, אהבת חינם בהרבות חסדים אחד עם רעהו, שיהיה לנו פורים מהחיסול של החמאס. אני בטוח שיהיה לנו חג חדש בעזרת השם. שיהיה לכם כל טוב. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים. רבי חנניהו בן הגשי אומר, עושו הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כוח, ירבו לו עם תורו ומסוות שנה אמור אדוני וסלמן צדקו, יגדיל תורו ויאדיר. הרי אני מכוון לקיים.